אחד הרעיונות הנוספים שנוצרים באותה תקופה, זה בעצם הפדרליזם האירופאי, שבמידה מסוים מבוסס במהותו על הפדרליזם האמריקאי, כניסיון לקחת את מה שקרה בארצות הברית עם האיחוד הפדרלי שם, ולהביא אותו לעוד מקומות נוספים בעולם. באיזשהו סוג של הבנה של אותם הוגי דעות, פוליטיקאים, אנשי תעשייה ועוד כל מיני אנשים שקשורים לאותה תנועה, שמדברים על החשיבות ועל היעילות בעצם של השיטה הפדרלית, גם כדי למנוע מלחמות וגם כדי לייעל בכלל את הפוליטיקה העולמית. כאשר בעצם הריב באירופה נעשה סביב השאלה מה יותר חשוב קודם, פדרליזם גלובלי, שכל העולם או חלקים גדולים מהמערב לפחות יהיו תחת ישות פדרלית אחת, או שעדיף בעצם להתרכז באירופה עצמה, בסוג של פדרליזם אזורי אירופאי, שיבנה מחדש את המדינות שאחרי המלחמה. כאשר התנועה אולי הכי חשובה בין כל אותן תנועות פדרליות או תנועות אינטגרציה שקמות באותה תקופה, היא איחוד הפדרליסטים האירופאים. שלפחות את אחד האנשים הכי בולטים בה אנחנו מכירים, כי כבר עסקנו בו קודם בתקופת המלחמה, וזה ספנילי, אותו הוגה דעות איטלקי שכבר בתקופת המלחמה דיבר על אירופה המאוחדת של אחרי המלחמה כפתרון גם לפשיזם וגם למלחמות באירופה. ובעצם איחוד הפדרליסטים האירופאי הייתה תנועה שהתחילה להיווצר באותן שנים, שבעצם הייתה תנועת גג שיחדה את כל התנועות בעד האינטגרציה האירופאית ברחבי אירופה, שהיא כביכול הייתה התנועה הכללית שלהם באירופה, זאת אומרת לקחה תנועה איטלקית ולקחה תנועה צרפתית ולקחה תנועה בלגית ולקחה תנועה בריטית וניסתה להיות תנועת הגג של כולם, כאשר הייתה מורכבת בעיקר מפוליטיקאים אירופאים, אבל גם מאנשי אקדמיה, אנשי תעשייה, זאת אומרת היה לה את כל הקשת החברתית האפשרית. וזו בעצם תנועה גם שלא ידע בדיוק איפה היא שמה את עצמה, ולכן היא גם הגיעה למצב של פיצול בשלב מסוים, כי בעצם היה ויכוח מאוד קשה האם התנועה הזאת, האם איחוד הפדרליסטים האירופאים, הם תנועה פוליטית שצריכה להקים מפלגה ולרוץ לבחירות בכל פרלמנט ופרלמנט כדי להביא לאיחוד אירופה, או שמדובר פה בעצם בתנועה חוץ פרלמנטרית, תנועה חברתית, שרק צריכה לשכנע פוליטיקאים, ולא ממש להיכנס לפוליטיקה בעצמה, ובעצם הוויכוח הזה הוא ויכוח מאוד חשוב אצלהם, כי זה גרם לפיצול בתנועה, ואולי גם להחשת כוחה ברמה מסוימת. אם נקפוץ 50 שנה קדימה, אז איחוד הפדרליסטים האירופאים שהוקם אז עדיין קיים היום, הוא עדיין מפלגה פוליטית באירופה. נגיע לזה שנעסוק יותר בפוליטיקה בת זמננו בהמשך הקורס. תנועה נוספת שקיימת באותה תקופה היא פחות פדרלית, אבל היא כן עוסקת ברעיון האינטגרצי, וזה, היא כן רוצה מיזור בעצם, וזה הליגה האירופאית לשיתוף פעולה כלכלי. שזה בעצם עוד תנועה, שוב, חוץ פוליטית, היא לגמרי חוץ פוליטית, היא לא ניסתה אפילו להקים מפלגה, שמדברת על החשיבות של אינטגרציה אירופאית לא מבחינה פוליטית או חברתית או אידאית או רצון למנוע מלחמות, אלא החשיבות בעצם של היעילות הכלכלית מול ארצות הברית, מול ברית המועצות, וזו התנועה, כמו שאמרתי קודם, הליגה האירופאית לשיתוף פעולה כלכלי. מי שהיה בעצם בראשה זה פול ון זילנד, מי שהיה ראש ממשלת בלגיה לפני מלחמת העולם השנייה, והוא קידם את הרעיון של האינטגרציה דרך הבסיס הכלכלי. אז אנחנו רואים שבעצם בשנים שאחרי המלחמה כבר יש המון המון תנועות שתומכות באינטגרציה באירופה, שתומכות בהפיכת אירופה למשהו פדרליסטי, ולסוג של התנועות הראשונות שעושות את זה, שבמקביל אסור לשכוח גם קוראים את התהליכים שכבר דיברנו עליהם, קוראי הבנלוקס במדינות השפלה, קוראי הניסיונות לאיחוד המדינות הנורדיות, הסקנדינביות, ולכן כל התהליכים האלה קוראים במקביל יחד, מזינים אחד את השני, מלמדים טעויות אחד מהשני וישפיעו בהמשך. השיא בעצם של התנועה הפדרליסטית יהיה קונגרס האג במאי 48, שבעצם זו הייתה השיטה של הפדרליסטים ליצור את את הבאז שלהם או את הרצון שלהם להוביל את האינטגרציה באירופה. הם עשו את זה בדרך כלל על ידי קונגרסים שונים שבהם נפגשו נציגים מהמון מדינות וניסו לדבר בעצם על דרכים לאחד את אירופה. שני הקונגרסים הראשונים, נגיד, היו בשוויץ, אחד במונטרו ואחד
גשתה, שבשניהם דיברו בעצם נציגים מהמון מדינות על איך לאחד את אירופה, מה הדרכים הטובות ביותר, איפה להתחיל, איפה לסיים. אבל אפשר בעצם לומר שהקונגרס החשוב ביותר והמשמעותי ביותר יהיה קונגרס האג, שמתרחש בערך שנה אחרי שני הקונגרסים הראשונים. והחשיבות שלו, א', היא בהיקף שלו. קונגרס האג כלל מאות מנהיגים, פוליטיקאים, אנשי רוח, אקדמאים, אנשי תעשייה מכל רחבי אירופה, משהו כמו 800 או 750 בערך משתתפים. הוא קרא גם נציגים ומשקיפים מארצות הברית ומקנדה, שבאו לפקח ולראות איך אפשר לעזור ואיפה אירופה רוצה להתקדם. והחשיבות שלו היא גם בסוג המנהיגים שהיו בו. חלק מהאנשים שהשתתפו באותו קונגרס היו נגיד וינסטון צ'רצ'יל, שתמך מאוד באיחוד אירופה, יש לו נאום מפורסם באותו קונגרס שזכרו עד היום, כאשר היום בדרך כלל קצת שוכחים בדיוק את מה שהוא אמר. צ'רצ'יל דיבר בעיקר על איחוד אירופה עבור אירופה, זאת אומרת, צ'רצ'יל שהוא דיבר על הרצון לייצר פדרציה באירופה, הוא לא דיבר על בריטניה, הוא דיבר על בריטניה כמדינה שתהיה בחוץ, ותאחד יותר את הקהילה הבריטית שלה, או את חבר העמים הבריטי. אבל צ'רצ'יל באותה תקופה כן תמך מאוד בזה שהאירופאים התאחדו אחד עם השני וייצרו אינטגרציה ביבשת. ומעבר אליו היו שם עוד מנהיגים מאוד חשובים, כמו רוברט שומן שנדבר עליו בהמשך, קודן אדנאואר, הקנצלר הגרמני, גם נכח באותם פגישות ודיבר. ובעצם אפשר לומר שקונגרס האג הוא קונגרס החשוב ביותר, כי בעצם הוא כלל, כמו שאמרתי, את מרבית הפוליטיקאים החשובים ביבשת, ויצר גם תשתית להמון המון דברים. באופן מיידי הדברים החשובים ביותר שקרו באותו קונגרס זה א', יצירתו של קולג' אירופה, שזה הדבר מיידי ביותר שקרה, כי כמעט כמה חודשים אחרי הקונגרס הוקם קולג' אירופה בתמיכת האנשים שהיו באותו קונגרס עם כסף שהם גייסו, שקולג' אירופה זו אוניברסיטה שקיים בעצם עד היום, שמחנכת סטודנטים מכל רחבי אירופה, עם המון דגש על אינטגרציה אירופאית והרצון לייצר מנהיגות חדשה שתשאף לאינטגרציה ביבשת. אבל יותר מהדבר המיידי הזה, בעצם רוב הרעיונות שאנחנו נדבר בהמשך השנה, הבסיס שלהם מתחיל בקונגרס האג, זאת אומרת קהילת הפחם והפלדה והקהילה הכלכלית ומועצת אירופה שתקום שנה אחרי, זאת אומרת כל הדברים האלה כבר נדונו בקונגרס האג, וקונגרס האג הוא בעצם הבסיס הרעיוני לכל מה שיקרה בהמשך, ובעצם רוב הדברים שיקרו לוקחים את הרעיונות שעלו שם בלי יותר מדי שינויים, אלא בעיקר התאמות לתקופה או התאמות לפוליטיקה בכל תקופה ותקופה.